תמיד. אני כבר משתתף במסע הזה 4 שנים. המטרה שלו בראש ובראשונה היא לסייע למרכז הספורט של אילן, בכדי לתת את האפשרות לצעירים ובוגרים לעסוק בענפי ספורט שונים. כמובן שהמטרה היא לגייס כסף, בכדי לעזור לאותו מרכז, לרכוש ציוד מעבר לציוד הסטנדרטי שמסופק בדרך כלל, ולתת אפשרות לפתח ספורטאים בינלאומיים אפילו. אני מבין שיש ספורטאים מהמרכז שיוצאים לתחרויות בינלאומיות, וזאת בהחלט מטרה נעולה. מעבר לכך, ללמד שהנתינה בחברה היא חשובה ביותר. מגייסים אנשים למסע על ידי זה שמספרים לאנשים מה שאתה עושה. מספרים להם על החוויה, על הרכיבה. חלק מהאנשים באים בגלל הרכיבה או בזכות הרכיבה. חלק מתחברים לרעיון של רכיבה עם נכים, וחלק גם וגם, ואנשים באים. אנחנו מאוד מתרגשים שאתם פה. המטרה שלנו חשובה, אני מקווה שכולכם זוכרים אותה. אני מאחל לכולכם יום רכיבה מוצלח. השילוב הזה של רכיבה עם נכים פשוט מדהימה. לראות את הנכים עושים את העליות הקשות ומתאמצים, זה נותן לברין כוח מחודש. התאהבות בספיבק במקום ובאנשים הייתה מיידית. הם עושים מלאכת קודש בטיפול, בילדים ובאנשים היותר מבוגרים, בפעילות, בסבלנות. הגדרנו אותם פה בחברה כמלאכים ומלאכיות. אני מבקש מאוד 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 בשביל ההצלחה וההנאה של כולם, כל אחד שיעצור רגע, יעשה מחשבה מה מתאים לו להיום ומה הוא מסוגל להיום. זה התחיל דרך מעורבות בטור דה טרום לפני כ3 שנים. בעצם מאז ההשתתפות בטור אני מעורב עם אילן. אני מעורב עם ספיבק, אני מעורב עם הפעילות של המרכז ושל הילדים הנכים. הטור בעצם הפך להיות כמו שהוא צריך להיות בעצם, הפך להיות אמצעי ובטח לא מטרה. אני חושב שאי אפשר לעבור למקום הזה ולהישאר אדישים. החיבור הזה של ילדים עם ספורט ולראות מה התרומה שהספורט הזה עושה לילדים, מילדים קטנים עד נערים ומתבגרים יותר, לראות איך הדבר הזה תורם בשיקום שלהם, בהשתלבות שלהם בחברה. I've been waving to a lot of Egyptian guards. Very friendly. Must get pretty lonely. This is Bruce Rosenzweig reporting from the Egyptian Israeli border. אתה ידעת שתימנים נשרפים? גם אני לא ידעתי את זה. מחכים למחר. בסדר. Riding next to them is amazing because I can't imagine just working on their arms. I can't imagine being strong enough to do that. Everyone's equal on the road, you know. אנחנו כרגע סיימנו 150 קילומטר ויש לנו עוד הרבה כוח. אני מרגישה שאדם בריא שבא לרכב עם אדם מוגבל, אני חושבת ששני הצדדים נהנים, הם מקבלים את אותו דבר, כלומר הנותן הוא גם המקבל בעצם, ולכן החוויה היא חוויה אמיתית. מעבר מכיסא גלגלים לאופניים, זה הופך אותי להרגשה, אני מרגיש כאילו אני חופשי, אני שוכח על נכות. את הכוח לרכיבה בחום הזה, בעליות האלה, נותנים רק המוגבלים. כשאתה רואה אותם,
מדוושים, אם זה אופני יד ואם זה בטנדה, אתה לא יכול להגיד אני נשאר אחורה, וזה התענוג. משגע. אני לא יכול לתאר במילים את מה שאני מרגיש. יותר מחוויה. משהו פנימי. לאחר הרכיבה, כל ההתנהלות, כולל השינה, נעשית ביחד, יוצר כור היתוך ויוצר חברויות ויוצר איזושהי דינמיקה שאנחנו לא נפרדים לאחר 4 ימים. אנחנו ממשיכים להיות בקשר כל השנה, כולל רכיבות, כולל כל אירוע שנערך במסגרת ספיבה. הטנדם קשה, הטנדם כבד, אבל הטנדם זה מדהים. קודם כל זה רכיבה בחברותא. אני רוכבת מדהימה, מדהימה, שלפעמים אני כבר נגמר בעליות, פתאום אני מרגיש שכאילו מישהו דוחף אותי מאחורה. תאמין לי, יש שאתה רואה את הרגליים שלי מסתובבות, זה בכאילו, זה רק אורלי דוחפת. מה שיש שרשרת אחת. אני רוכב עם אורלי, מגבלות אין לה. היא אומנם לא רואה, אבל אין לה מגבלות. היא אישה מדהימה, היא רוכבת מדהימה, וכן, אנחנו מדברים כל הדרך. אורלי פנייה חזקה שמאלה, אורלי אני מעביר הילוך, כי אנחנו חייבים להיות מתואמים כל הזמן. מעבר לזה, אני מתאר לה את הנוף. אני מספר לה על האגמים הקפואים שיש פה, על דגי הסלמון שקופצים בצדדים. יש פה אמצעי תות עם שיגונים. תצטער לך. הספסת בגדול. היו פורלים גם באיזשהו שלב בדרך, אבל אני כל הזמן מתאר לה מה קורה, ואנשים רוכבים מסביבנו, וכולם מעודדים, וכולם מדברים איתם, מדברים איתי. זו רכיבה חברתית לגמרי. והמפלים, לא שומע אותם? אף אחד לא הגיע לכאן בשביל לעשות תחרות עם אף אחד. כולם רוכבים ביחד, השיתוף הוא מדהים, בבקרים, בערבים, בהפסקות, ברכיבות. מדהים, מדהים. זה פשוט חוויה מדהימה. אתה מבין כמה טוב זה עושה מעבר למרכז, אני בפירוש אומר, מעבר למרכז, כמה זה טוב זה עושה לך, כמה זה טוב זה עושה למשפחה שלך. אני חושב שכל אחד שמסוגל לתרום, זה בכלל לא משנה כמה. אם זה יום התנדבות, אם זה 50 שקל או אם זה 50,000 שקל, זה בכלל לא משנה. עצם התרומה עצמה, אני חושב, קודם כל תורמת, מקדמת את התורם עצמו. בחלק מהמקרים שאני מתבקש לתרום, אני נרתע. אני נרתע כי אתה לא יודע לאן הכסף הזה הולך. בטור דה טרום, אתה יודע, כל שקל שתרמת, בדיוק לאן הולך. אתה יכול פעם אחת להגיע למרכז ולראות בדיוק שאת הכסף שלך הלך לגלגל של האופני נכים. 1 ל-1. ומעבר לזה, זו מטרה נעלה. 2,500 ילדים, שבערך 98% מהתקציב של המרכז הזה הוא תקציב מתרומות.
טור דה טרום 2010. קוראים לי עשהאל שבו, אני היום בן 17. לפני 9 שנים נפצעתי בפיגוע. כמו שאתם רואים, איבדתי את רגל ימין. בעצם אחרי שהתחלתי לשחות לא הייתי צריך יותר ניתוחים. אני גם מחזיק שיא ארצי ב-50 מטר חתירה. קוראים לי קרולין טביב ואני בת 14. אני בעצם נולדתי עם סוג של שיתוק מהמותניים ומטה. הגעתי למרכז בגיל 3, שלא נתנו לי כל כך סיכויים עד אז. טסתי לאליפות אירופה באיטליה וניצחתי כמה וכמה מתחרות ואני מדורגת מקום רביעי באירופה. אחרי המצגת של בועז, אנשים באו ואמרו שברגע הזה הם קלטו באמת את המשמעות האמיתית של המסע הזה. המסע הזה זה מסע שמחבר בין אנשים, זה מסע של ביחד. נכים ושאינם נכים, רוכבים חדשים, רוכבים ותיקים, רוכבים ביחד, עוברים חוויה בלתי רגילה ומגבשת מאוד. אני רוצה להגיד, אנחנו טור דה טרום, אנחנו על המפה ואנחנו נשארים במפה. אין דברים כאלה, כולם מחוברים לכולם, כולם עוזרים לכולם, כולם דוחפים את כולם. יש הוואי של אחוות אחים. אין ספור שבילים ויציאה רושם בתוך יומן מסע להתערבב ולא להיבלע. זו הפעם הראשונה שאני רוכב עם הקבוצה הזאת, וממחר בוקר אני מתחיל להשיג כבר תרומות למסע הבא. פשוט מדהים לראות אותם, ולא רק באופניים, גם בחיי החברה והכל. מדהים, אנשים מדהימים, שמחתי להכיר. יש עדיין את הרכיבה בתל אביב, שהיא קטע יפה ומרגש, אבל כמעט סיימנו מסע מדהים, מדהים, מדהים. למרות כל הכאב, כל השרירים, כל העייפות, אנחנו עושים את זה למען מטרה אחת טובה, וכל עוד הגוף יכול לסחוב, אשרינו. מגע ארוך גובר על המכה, רושם בתוך יומן מסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע. היה לי כיף, היה קשה, היה מאתגר. הייתי עם חברים שלא נתנו לוותר, שמשכו קדימה את האנשים האלו, כן, החבר. יש לב כזה. כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפוק את הכאב בשווה. אני רוצה לצטט אחד מהעובדים שלי שהיה איתי במסע, והוא אומר ככה: כל חיי אני חי בחברה שרוצה לקחת ורוצה לקבל, לפעמים אפילו בכוח. ופה פעם ראשונה בחיי נחשפתי לסוג אנשים שרק רוצה לתת. והנתינה מבחינתם זה הדבר הכי חשוב. אני עברתי מהפך. ב4 ימים האלה רכשתי לי חברים שמעולם לא ציפיתי שאני אהיה חבר שלהם. נחשפתי לעולם שהוא פשוט טוב ומקסים. סוף ציטוט.
ומישהו בא, אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפוק את הכאב בשלווה. זה לא הרכיבה כמו שהנתינה והקבלה מהצד השני. ענק.